האם נסיעה משותפת של פלסטינים ויהודים ישראלים לירדן בשל אהבתם ללהקה לבנונית יכולה להיחשב נורמליזציה? מהי בכלל נורמליזציה ואיך אפשר לחשוב על פעילות משותפת שאינה כזאת אך נותרת במסגרת של התנגדות לכיבוש? על כך בכתבה שלפנינו. הגדרה נפוצה לנורמליזציה היא כל פעילות משותפת לפלסטינים ערבים ויהודים ישראלים שאינה במסגרת התנגדות לכיבוש. פעילות שכזו יוצרת אשליה של סימטריה בין כובש לנכבש. ויכוח סביב נורמליזציה התלהט כאשר קבוצה גדולה של יהודים וערבים נסעה יחד לאמן בירת ירדן כדי לצפות בהופעתה של משרו הלילה, להקה הפופולרית מלבנון. ההשתתפות במסע הזה היא פוליטית, לא משנה אם אני רוצה או לא, זה קצת חבל לי באיזשהו מקום. אני לא רואה את הקשר בין זה לנורמליזציה. ימים ספורים לפני ההופעה פרצה שערה ברשת כאשר קבוצת פעילים מירדן פרסמה מכתב הקורא לאנטי נורמליזציה עם ציונים. הכותבים טענו כי כל פעילות עם אזרח ישראלי לא ערבי מהווה הפרה של הקריאה לחרם על ישראל ונחשבת לנורמליזציה. בקיצור, אמרו, אל תבואו לירדן. מאוד כאב לי לראות שיש אנשים שמעדיפים להילחם בי במקום להילחם איתי רק בגלל משהו שטחי כמו מי הייתה אמא שלי ואיפה נולדתי. למרות הטון המאיים, יצאה הקבוצה המשותפת לאמן. אנחנו לא באיזשהו מקום מנרמלים את הכיבוש, אנחנו בסך הכל קבוצה מעורבת של אנשים שנלחמים בכיבוש. כיבוש היה אף הוא נושא שיחה שעל התחופות במהלך הנסיעה. להגיד אנחנו יכולים לקחת אתנו את הישראלים לנבי סלח להפגנות, כי שם בעצם זה באיזשהו מקום יגן עלינו, זה סבבה, אבל אנחנו לא יכולים לקחת אותם לקונצרט של משהו או לילה, בעיניי זה צבוע. ההנאה המשותפת מהמוזיקה במהלך ההופעה יצרה אצל המשתתפים תובנות לגבי האפשרות לקיים פעילות שחותרת תחת הכיבוש אך אינה כרוכה בהפגנות ובכל זאת אינה נתפסת כנורמליזציה. להיות חלק מהמקום שאני נמצא בו, חלק מהמרחב הגיאוגרפי שאני חי בו וגם התרבותי, צריך להיות חלק מהתרבות שסביבי. אם כן, האם מוזיקה יכולה להיות עוד מסגרת לשיתוף פעולה אזרחי נגד הכיבוש, הדיכוי וההפרדה? כשיהודי כאילו מתחבר למוזיקה הזאת, כשהיא מוזיקה ערבית והערבי אוהב את המוזיקה הזאת, ויש להם את המחנה המשותף הזה, זה בהחלט איזשהו מקום של התחלה ושל הידברות.